Hallo, lass ich mal leben. Und das ist Lauf verlängert, dann wen? Und jetzt Lauf, das ist... Galt, ich go, אני לא בא אליך, כמו פעם קודם את הקרן נאום, אני לא בא. או! או! הנה, הנה, חפורת אותנו, כן, פורת. גם אני. יש כאן אחד למטה. למה אתם לא... למה אתם לא, מה? גם לי אין טוב גם. רגע, בגלל שלך, למה אתם לא מדברים? אני מדבר, לא? אתה מוריד כלומר איזה כנזרה. אני בא, אני בא. יש לי 643. הם נפלו, הם ירדו, הם ירדו. למי? הוא לא שמע אותנו. עכשיו יורדים אלינו. שמעתי קול של צמיחה. לא, לא, אין לו גליידרים. יש לך גליידרים גם? דרופ שאנחנו, דופ, דופ, דרופ שנפל כאן איפשהו שלי. אז בוא נעלה בחזרה להר. טוב, גלי, אני רוצה לצלוף עליהם. לא, אז בוא ניכנס לבית, בוא ניכנס לבית. הוא בזון, הוא בזון. אז בוא... טוב, טוב. לא, אפשר לבנות כזה מין, אפשר לבנות מין מחסה מתחת להר. אנחנו מול סקוט סלם. הנה, אפשר כזה, אה, יש כאן בלון. אפשר לנסה להיות כזה פה. לי יש שבע. תבנה, תבנה, זה RPG, זה RPG. לא, לא, חכה, חכה, בוא ניכנס, בוא ניכנס. יש להם טייג רונדו, אבל אני יכול לחכות כל היום. בוא נהיה מניאקים, נחכה להם. לא, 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 אני למטה. בוא, יצא עם טייג, בואו. בואו. הנה, גל בא אליי, שומע אותי. הנה, יצאנו כאן מחסה. הנה, אנחנו בתוך הזון. בואו, הנה, בואו לפה, בואו לפה. לא, לא, בואו לפה. בוא, גל. לא, הנה, כאן, כאן. הנה, כאן נסת לכאן, כאן. זה אנחנו כאן. בואו לחדר כאן, בואו לחדר כאן. בוא גיא. בוא נהיה כאן מאחורי העמוד. לגל צריך טיל. גם לי אין. אם אתה שומע אותי, תעשה כן. אם אתה שומע אותי, תעשה כן. אתה שומע אותי? טוב, לא. כן, כן, כן. בוא, נתקדם איתו.
להם, חכו להם. לא מסע אנחנו נפרוץ אותם. אנחנו כל הזמן פרוצים אנשים. הנה, בואו לפה, בואו לפה. מה הם עושים? איזה אוטיסטים. אנחנו מול שלוש. ואתה רוצה... אתה רוצה נעשית בזה שתהיה פול? אני רואה אותי כאן שאני משכן שלם. איזה בני זונות. לא אני. זה הם. לא, לא, חכה, חכה את הזון ממש יהיה להם, חכה. אבל לי ולגל יש. תבקש מגל גליידרים. אוח! יש נוק! נוק, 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 זדו, זדו! אין, הכל בזכותי למות.